שלום, בוקר טוב, השעה 6:30. וואה, למה אני עושה ככה וזה נראה כאילו עושה טיים צ'קבוט? השעה 6... רגע, בואו נתחיל עוד פעם. בוקר טוב, אתם רואים שהשפה הזו עולה? מה קורה? אני צריכה להגדיל את השפה גם פה, זה עקום. זה עקום, זה מזל שיש לי את המצלמת ולוג שתגיד לי שהאודם שלי יקום. אוקיי, אז אחר כך נתקן את זה. אבל השעה 6:30 בבוקר, בגלל זה האודם שלי יקום. כי התאפלתי בשש בבוקר, לפני שכולם התעוררו, כי יש היום אירוע של סופר פארם, השקה, ומשם אני הולכת לעשות משהו ממש מגניב היום. בחרתי את האוטפיט, שמלה. מנטה אפרתי, ואת אלה קניתי ממש לפני כמה ימים ממנגו. ואז אני אקח את הילדים לגן, ואז אני אלך. אם אתם שואלים את עצמכם למה אני מתאפרת בשש בבוקר, זה בשביל שאני מוכנה כדי לקחת את הילדים לגן, וללכת ישר להשקה. כיף לך על הרצפה? איפה ישנת בלילה? במיטה של... של מי? כן. לא כל הלילה. לא כל הלילה, רק בחרת להעיר אותי בארבע לפנות בוקר, ואז באת למיטה שלנו. ואז אבא יחזיר אותך למיטה שלך, ואז את חזרת למיטה שלנו? כן. למה את כל הזמן חוזרת למיטה שלנו? למה התיק הזה כל כך קטן עם החוץ? אמי, רוצה לראות משהו מגניב? את סוגרת ככה, פותחת, סוגרת. איפה, מאמי, איפה שיש את המלבנת, נכניסה למלבן עם הקוביות. הבנתי, תודה על ההסבר. Let's go wake up Maria, okay? Let's go, בבקשה, שקווייט. Don't wake up man. כל כך שלווה ורגועה. Maria. Morning. It's time to wake up and go to school. Aria, do you want to wake up? No? Yeah. Yeah? Are you still sleeping? Yeah, you're still sleeping? Are you awake now? You're awake now. Aria, bidiyuk kamoni. I got it. איפה זה? במודיעין, קניון מודיעין. מספיק שיש. אז אנחנו אחרי האירוע, בדיוק סיפרו לנו על כל המותגים החדשים, אומי גאד, תראו פיקסי מגיע לארץ. ודני לוזון, שהוא בעצם מאוד בכיר בסופר פארם, סיפר על כל השיפוצים החדשים והסניפים החדשים, והוא סיפר שממש בימים האלו הם שיפצו לגמרי את הסניף במודיעין, וזה סניף ממש ממש יפה. וזה נתן לי רעיון, אני הולכת להמשיך ישר מפה לסניף במודיעין לעשות מפגש בהפתעה. אתם תצטרכו, אני אעלה את זה לסטורי, אתם תצטרכו לנחש לאיזה סניף אני מגיעה, ויהיה לכם בדיוק שעה לבוא לפגוש אותי. אז הולך להיות כיף, יאללה. היי גייז, אז אני נמצאת עכשיו באירוע של סופר פארם, וזה נתן לי רעיון. אז במהלך כל היום אני הולכת לעלות כל מיני רמזים ואתם תצטרכו לנחש לאיזה סניף אני מגיעה. הולך להיות עכשיו בסניפי סופר פארם, מכשיר כזה שפשוט אומר, סורק את האור ואומר כאילו כמה לחות יש, מה מצב הנגבוביות, בגדול מה המצב. אז בואו נראה אם הטלפון יודע שאני משקיע המון בטיפוח. אם זה נותן לי פחות מ-100 אני כועסת. 82, מה זה אומר?
הציון הוא מאחד עד מאה, מאה זה אור של צינור מושלם, מושלם, מושלם. יש לך ציון ממש גבוה, תראי, יש לי, זה משלם. זה האור שלך מקרוב. תראו, תראו את האור שלי מקרוב. זה כאילו הסקין דמג', הסם דמג'? זה הקמטים, תראו, הוא עושה ממש מעט, ממש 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 מעט. אוי, מאיפה הקמטים האלו? רגע, רגע, בוטוקס. זה מעט מאוד הקוביות, הוא מצא מעט מאוד. טוב, אני עם פריימר, אני עם פריימר, בלבלתי אותו. ציון מעולה. הוא ממליץ על כמה דברים. מה הוא ממליץ לי? אז הוא ממליץ לי ללחות על המים המיסלרים של גרניה, על ההיידרו סבליים מויסט של ג'ייד, על ההיידרו בוסט של נוטרג'ינה, על הבלו אורקיד של קלרינס וההיידרו אסנצ'ל של קלרינס. מוצרים שאני ממש אוהבת. הוא בא לי לנסות את זה. היילורוניק מאסק. אני לא מכירה את זה. טוב, אני אנסה. אוי, אני מקבלת טלפון, זה נתנאל. שומע? סיפרו פה על סניף במודיעין ששיפצו והוא מלא במסכים ויש שם מחלקת קוסמטיקה וזה. אז אולי תבוא לפה ונעשה מפגש בהפתעה. כן, רוצה לבוא? רגע, אני שם אותך על ספיקר שישמעו אותך בבלוג. אתה בא איתי למודיעין? כן, בטח, יאללה, בוא נעשה מפגש. יאללה, בוא, אני מחכה לך פה, או שתפגוש אותי שם. אני אפגוש את עכשיו. טוב, אז אני אצא עוד רבע שעה. יש! ביי! אוקיי, יש לי את נתנאל, אנחנו מוכנים. מפגש בהפתעה. לא רואים את הנעליים, אמי. אז הרמז הראשון זה שזה הולך להיות באחד הקניונים, אחד הקניוני עזריאלי. אחד הקניוני עזריאלי במדינה. יש רק 16, אז רמז קטן. איך קוראים לה? רגע, מיקה. את חייבת להגיד לברכה, יש לה עוד מעט גם בת מצווש. 3, 4, ו... היי מיקה, מה קורה? שמעתי שאת חוגגת בת מצווש, אז המון המון מזל טוב, ביי! זה לא עבד, נראה לי, מההתחלה. אני לא מצליחה להשיג מונית בתל אביב. אתם רואים מה זה? לא מצליחה להשיג מונית. מזל שהשעה 11:30 ואתם עדיין כאילו בבית ספר, אז זה בסדר. Here we go! וראיתי שמלא מכם חושבים שזה בתל אביב, אז אני רק אגיד שזה לא בתל אביב. זה באחד קניוני העזריאלי שלא בתל אביב. כבוד, אני מתה. די, אני רוצה, אני חייב לבוא, לא ראיתי אותך חצי שנה. טוב, נראה לי אתה מגזים עם החצי שנה. פליז, תני רמז, שאני אדע לאן לבוא. עזריאלי, חיפה, אימאלה כביש החוף. את בדרך לחיפה, אימאלה אני מבריז. סתם, אני לא יודע אם זה כביש החוף. די, סליחה שאני חופר, אני בסטרס. אימאלה, איזה שבת. יש כאן ילדה. כן. היא קלטה אותי? לא. צלם אותה. איפה אתם עושים ב... איפה שאפשר לעצור. כן. הנה, היא רצה. היא רצה לספר. לא, היא רצה כי הייתה צריכה לחצות את הכביש. איך אני יפה על עצמי, אני חושבת שאני הסלב הכי גדולה במדינה. זה כמו שעידן אומר, היא חיה בסרט, לא כולם מכירים אותה. נתנאל בממתינה לא עונה לי. בוא נלך לעשות טיול בקניון. נראה לי אני אעלה סטורי שאני על הרצפה ונראה מי יזהה את הרצפה. מזהים את הרצפה של הקניון. בוא נלך לחפש את הסניף. בוא נראה. מישהי שלחה לי, זה במודיעין? הנה, מצאתי את הסניף, זה כאן. אוקיי, מצאתי את הסניף של סופר פארם. אנחנו בקניון. יש כבר כמה אנשים שנחשו שזה במודיעין. אני מתרגשת, האמת, לראות את הסניף הזה. הנה נתנאל. אני בתוך הקניון, עכשיו הגעתי לסופר פארם. אוקיי. ביי. הגענו לסניף. יואו. אומייגאד, זה ממש נראה כמו ספורה. יואו, זה מהמם. איזה יופי. יואו, זה ממש ממש מהמם. איך אני אעלה סטורי שיזהו? טוב, נעלה סטורי כזה. הגעתי לסניף, ננסה את זה בולט. כזה, ננסה כזה. אוי, צילמתי חיילים, נראה לי אסור לי לעשות את זה. כן, אני ארשום לו. נו, מי מגיע לפגוש אותי?
תראו, הרגע הודעתי במורפאי, במורפאי. כמה אתם חושבות יגיעו כאילו? מיליונים? אתם חושבים שיש מיליונים של אנשים במודיעין? מה, כאילו מודיעין זה מקום חזק של פאקשיות? כן. יואו, זה פחד. טלפון ונתנאל בחוץ עם הטלפון שלי, אז שלחתי חלק מהבנות כאן החוצה להגיד לו שאני כועסת עליו, תבוא שאתה תגידו בה, תגידו בה. איפה אתה? שיחת רעידה. פעידה. היי! שלום! באו לפגוש אותי! בעולם לעשות מפגש בהפתעה הכי ספונטני שיש. אם בא לכם שאני אעשה את זה עוד פעם, תגידו לי בתגובות, ואולי תרשמו לי בתגובות מאיפה אתם ואיפה הייתם רוצים לראות אותי עושה מפגש בהפתעה בפעם הבאה. אז אני אוהבת אתכם המון. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לתת לו לייק. להביא את ידעו מנם בק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!